בוקר טוב וחג שמח, חנוכה שמח, ברוכים הבאים לאתר טוב, אתם מוזמנים לספוט בנו בערוץ היוטיוב ובאתר האינטרנט שלנו. בואי, אני רוצה לספר לך, אתמול הייתי בלוד, ביקרתי אצלכם. 9 בערב. מצפן? מה זאת אומרת? לא קפצתי, מתנצל. אבל הייתי שם, 9 בערב, אני חוצה את העיר, מה שנקרא, לכל אורכה. מה זה? שממה ושיממון, אנשים לא יוצאים לרחובות. יש איזה סיבה, אנחנו בחג. 9, טוב, זה אחרי המונדיאל, רציתי להגיד לך, אולי זה בגלל המונדיאל. אה, זה זה. תראה, אני לא הפחד ברחובות אולי? לא, אני אומר, אולי זה הפחד ברחובות, אני תהיתי. יש משתיים. תראה, מצד אחד יחסית רגוע, היחסית שלנו זה לא היחסית של אחרים, אבל יחסית רגוע, ומצד שני יש משקעים, ואני למשל לא הולכת ברחוב בערב לבד, מאז שומר החומות, הייתי עושה ריצה, והליכה אני לא עושה את זה יותר. יש אנשים שכבר לא יוצאים בערב, וגם יש את הידיעה הזו שאתה נמצא על חבית נפץ, ואתה לא יודע מתי הגפור יבוא ויעביר את הכל. זו תחושה כזו שאתה יודע שיש פה נשקים בלתי חוקיים, אתה יודע שיש פה אנשים אותך, ומשחקים אותה כאילו הכל בסדר ויעני דו קיום, אבל בהזדמנות הנכונה הם יבואו וירוצו יחד עם חברים שלהם לזרוק אבנים ולזרוק בקבוקי תבערה ולראות ולנסות לרצוח. אז אתה יודע שיש פה איזה משהו, ואני חושבת שלאיתמר בן גביר יש הרבה הרבה עבודה, והוא חייב, ואני יודעת שהוא בא עם רעל ועם רצון אמיתי לעשות. שזה מאוד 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 מעודד אגב, זה פעם ראשונה שמישהו נכנס למשרד לביטחון פנים או ביטחון לאומי היום, ובאמת רוצה את התפקיד שהוא לא בא כי עכשיו שמו אותו בתור איזה תפקיד כי צריך לתת צער לעוד מישהו, לא בברירת מחדל, ממש מישהו שלמרות התפקיד המאוד מאוד בעייתי הזה שנחשב כושל, בא עם דרייב אמיתי לעשות, ויש לו הרבה עבודה. אני כבר דיברתי איתו על כמה... איתמר הגיע עם הרבה הבטחה באוויר, אז אנחנו באמת חובת הוכחה עליו בסופו של דבר. וזה עוד צל"ש או טר"ש, לדעתי אם הוא יצליח במשימה, אז צפוי לו עתיד מזהיר בפוליטיקה הישראלית. תראה, להצליח במשימה זה דבר מאוד מאוד מורכב, מאוד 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 מורכב. זה לא זבנג וגמרנו, זו עבודה מאוד מאוד יסודית, אבל חייבים מישהו שיתחיל להניע את זה, כי אנחנו כרגע מרגישים שלאף אחד לא אכפת, אפילו אנחנו קצת באיזושהי אדישות, אבל זה נמצא שם, אתה יודע שזה שם, אתה יודע שזה יכול לקרות ברגע אחד, ויהיה משהו קטן שפתאום יציס וידליק את העניינים, וזה יהיה הרבה יותר גרוע, ויכול להיות שמה שראינו זה רק הפרומו, וראינו הוא מספיק. אז אנחנו טוב. לא רוצים לראות עוד. אז אנחנו קודם כל צריכים לשמוע את העלה בידי המיוחל בשביל שכל זה יקרה, נכון? אז יש לנו את השבוע הקרוב, עד יום רביעי אם אני לא טועה, אז אנחנו נחכה. הוא שעד שלישי כבר רוצים לסגור את זה, עד מחר. הדיבור הוא על מחר, אבל בואי ניתן קרדיט עוד יום. חיכינו עד לרגע זה, נחכה עוד יום ונקווה שבאמת נשמע את זה, וסוף סוף תהיה פה ממשלה ימנית, ערכית, עם אנשים שבאמת... רואים את טובת העם היהודי בבית הלאומי, קודם כל לנגד עיניים, לפני שהם רואים כל מיני סיפורים אחרים על חזון, על דמוקרטיה וסיפורים נוספים שהתווספו בדרך. מעניין איך יעבור בתוך הליכוד עכשיו עם כל החלוקת תיקים, אנחנו יחסית, יחסית יחסית בשקט, אנחנו לא מספיק בעניינים, לא מספיק שומעים, אבל אין ספק שבוחשים שם, שסוער שם, שכולם מחכים... שיסר בפנים, אבל שהכל יהיה בשקט החוצה, אז... השורה התחתונה בסוף, אנחנו מסתכלים על השורה התחתונה, המבחן הוא מבחן לתוצאה. בכל אופן, הדר, תודה רבה, כמו תמיד טוב לשמוע ולדבר. תודה, יגאל. חכה לך שתבוא לבקר אותי. בסיבוב הבא אני אקפוץ, אני חושב ששבוע הבא אני בלוד שוב. אתם מוזמנים להמשיך ולצפות בנו באתר האינטרנט ובערוץ היוטיוב שלנו. חג שמח ושיהיה לנו רק בשורות טובות.